שלום לכם, שואלים אותנו בשאלה 7 על העיר קיצ'ו. מה קרה שם? הכריזו שם על יממה ברוכה ושואלים אותנו מה זה יכול להיות. אנחנו נצטרך לעשות פה כל מיני חישובים. בלי להיבהל, נעבור שאלה שאלה ונחשב. אמרו לנו שבקיצ'ו הכריזו על יממה ברוכה. מה יכול להיות שזה יממה ברוכה? כל מה שמעניין אותנו כאן זה רק כל הגרף הלכאורה מפחיד הזה, הדבר היחיד שמעניין אותי בגרף זה הקטע המסומן בירוק על העיר קיצ'ו. אמרו לי, האם יממה ברוכה זה יממה שבה כמות המשקעים שירדו ביממה האחרונה, ביממה האחרונה אתם רואים זה מה ירד ביממה האחרונה, 36, האם 36 שווה לשליש מהכמות שירדה עד כה? מה ירד עד כה? 96. האם 96 חלקי 3 שווה ל-36? וכמובן, לא. 96 חלקי 3 ייתן לי 32 ולא 36, לכן התשובה לא נכונה. נעבור לתשובה מספר 2. האם היממה הברוכה שהכריזו בקיצ'ו זה יממה שכמות המשקעים שירדו עד כה, כלומר 96, זה מה שירד כה, קטן פי 8, כלומר זה יהיה שווה לשמונה כפול הממוצע הרב שנתי. הממוצע הרב שנתי הוא 720. האם הממוצע הרב שנתי, אם נחלק אותו בשמונה, אנחנו נקבל 96. כי הרי הוא גדול ממנה לכאורה בתשובה פי 8. אז כלומר, אם אני אחלק אותו בשמונה, אני אקבל 96. אבל 72 חלקי 8 שווה ל-9. אז 720 חלקי 8 זה לא שווה ל-96. כמה זה שווה? 90, לכן גם את התשובה הזאת אני יכול למחוק. האם יממה ברוכה, יממה כמות המשקעים שירדו ביממה האחרונה, כמות המשקעים שירדו ביממה האחרונה זה מה שבלבן, זה 36. האם ה-36 הזה זה שווה קטן פי 20, כלומר אם אני אכפיל אותו ב-20, האם אני אקבל את הממוצע הרב שנתי? האם אני אקבל את הממוצע הרב שנתי? אז בואו נראה. 36 כפול 2 זה 72, כפול עוד 0, זה ייתן לי באמת 720, וזו התשובה הנכונה. בואו נראה רק מה קורה בתשובה הרביעית. יממה בה ממוצע רב שנתי שווה למכפלת הכמות שירדה עד כה ברבע מהכמות שירדה ביממה האחרונה. לא צריך להיבהל, אנחנו פשוט כמו פקידים נאמנים נרשום את מה שאמרו לנו. אמרו לנו שהממוצע הרב שנתי, מה זה הממוצע הרב שנתי? 720. האם זה שווה למכפלת, מה אנחנו מכפילים? מה שירד עד כה, מה ירד עד כה? 96. ברבע ממה שירד ביממה האחרונה, ב-36 חלקי 4. במילים אחרות, 36 חלקי 4, הרי זה 9. בואו נראה רק ביחידות, 6 כפול 9 ונותן לי 54, זה אמור להסתיים ב-4 ואני רואה שזה נגמר פה ב-0, לכן גם התשובה הזאת לא נכונה. תשובה נכונה, תשובה מספר 3.